למה זה מגיע לנו, שיר של עידן רייכל וברי סחרוף, ריקוד שלי. אנחנו מתחילים על קו המעגל ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור, אנחנו עם פנים נגד הכיוון על הקו, משקל לאחור וכפיפה, כשהידיים שלנו הולכות אחורה וקדימה. מכאן אנחנו נכנסים פנימה בצ'אצ'ה, צ'אצ'ה-צ'ה, סיכול, מרימים את יד שמאל, צ'אצ'ה החוצה, סיכול, בלי סיבוב. אנחנו מתחילים מההתחלה את הקטע הזה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, כפיפה, צ'אצ'ה-צ'ה, סיכול, החוצה, צ'אצ'ה, סיכול. מכאן אנחנו לוקחים סיבוב חזק ימינה בשתי ספירות, אחת, שתיים, אחת לפנים, אחת לאחור. אחרי הסיבוב יש לנו ספירה כפולה, ואז נוסיף עוד, דרוך, נטר, נטר, צעדה תימנית. שוב אני מראה מהסיבוב, אחת, שתיים, מהר, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך, נטר, נטר, צעדה תימנית. מההתחלה, אחת לפנים, אחת לאחור, אחורה, קדימה. צ'אצ'ה למרכז, סיכול, צ'אצ'ה החוצה, סיכול וסיבוב. אחת, שתיים, מהר, שתיים, שלוש, ארבע, דרוך, נטר, נטר, צעדה תימנית. פתח, סכל, צעדה תימנית, שמאל, שמאל, צעדה תימנית. מכאן אנחנו ממשיכים לחלק שני. אנחנו מסתובבים ימין על קו המעגל, סיבוב, שתיים, צעדה תימנית, ומסתובבים שמאל פנימה, אחת, שתיים, צ'אצ'ה-צ'ה. אנחנו במרכז, יש לנו משקל צ'אצ'ה על הקו, ומשקל צ'אצ'ה על הקו. אנחנו עדיין במרכז, עם פנים למרכז. מכאן אנחנו יוצאים, סיכול פנימה, סיבוב בשתי ספירות, כשכתף ימין שלנו החוצה, אנחנו מוסיפים פתח סכל ועוד סיבוב. אני אראה שוב את כל הכניסה פנימה, סיבוב ימין על הקו. אחת, שתיים, צעדה תימנית. פנימה, שתיים, צ'אצ'ה-צ'ה. משקל צ'אצ'ה על הקו, משקל צ'אצ'ה על הקו. סיכול, סיבוב החוצה, פתח סכל ועוד סיבוב. סיום הפזמון, יש לנו על קו המעגל, דרוך סכל חזור ארבע, ואנחנו מסתכלים עם פנים למרכז, קטע הסיום של הריקוד, אנחנו נכנסים ימין נגיעה בשמאל, שמאל נגיעה וסגור בימין, ומכאן הידיים שלנו הולכות אחורה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אני מראה את כל הפזמון עם קטע הסיום, סיבוב ימין צעדה תימנית, פנימה שתיים, צ'אצ'ה-צ'ה, משקל צ'אצ'ה במרכז, משקל צ'אצ'ה עדיין בפנים, סיכול סיבוב החוצה, ופתח סכל סיבוב, דרוך סכל חזור למרכז, אחת נקודה, אחת סגירה, הרגליים עושות פשוט ארבעה צעדים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, וכל הריקוד מתחיל מההתחלה, כאשר בסוף, אחרי שסיימנו את החלק הראשון בפעם האחרונה של סיום הריקוד, אנחנו נכנסים שוב פנימה, ימין נגיעה, כמו שעשינו בפזמון, אחורה, שתיים, שלוש, ארבע, ועל ימין, זה סוף הריקוד. למה זה מגיע לנו? כשטיפות ירדו חשבו שזו ברכה עכשיו זו שערה למה זה מגיע לנו ואיך זה שלא ראינו את זה פעם ושדה רחב פרסנו ידיים ורוח סתם הגיעה ובאופנו נשבה עכשיו הכל כפה זה שלא ראינו את זה פעם זוכרת פעם נגד הזרם חתנו ונסחפנו שיקורים מהאהבה ואחרי שחלמנו ועפנו לשמיים התעוררנו שבורים באדמה ובבית הראשון ישבנו ושתקנו מילים שיכולנו לומר עכשיו זה חדר רק למה זה מגיע לנו איך זה שלא היינו את זה פעם
חשבנו שזו ברכה, עכשיו זו שערה, למה זה מגיע לה? איך זה שלא ראינו את זה בה?